להאזין לרדיו קול אחר 106 FM להאזין לרדיו אחרת מדברים על זה הדברים הבוערים באמת שלום לכולם, תודה רבה שאתם איתנו בתוכנית מדברים על זה, אנחנו לא מפחדים להגיד לכם את האמת בפרצוף. היום אנחנו רוצים לדבר איתכם בעצם על נושא חשוב ביותר, נושא כואב, נושא שבוער בחיי ישראלים רבים, שהוא בעצם נישואים חד מיניים במדינת ישראל. כן, אז טיפה רקע לנושא, נישואים חד מיניים הם לא חוקיים במדינת ישראל. מחר כבר שנת 2016 נפתחת, ולמרות שזו תופעה כבר מוכרת ומאושרת במדינות רבות בעולם, אצלנו במדינה זה עדיין לא משתנה. למשל בארצות הברית, ידעת שזה חוקי לגמרי, לינוי? ברור, ובעוד מלא מדינות, כאילו אורגוואי, איסלנד, אירלנד, ארגנטינה, בלגיה, ברזיל, דנמרק, דרום אפריקה, הולנד, לוקסמבורג, נורווגיה, ספרד, פורטוגל, נגמר לי האוויר. באמת הרשימה ארוכה, אבל זה פשוט כאילו יגמור לנו את כל הזמן, אז אנחנו נעצור אותה פה. טוב, אנחנו רוצים לשמוע לכם עכשיו שיר שנקרא Take Me to Church, אז יאללה, קחו אותם לכנסייה. Take me to church. She's a giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. I should have worshipped her sooner. If the heavens ever did speak. She's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak. A fresh poison each week. We were born sick, you heard them say it. My church offers no absolutes. She tells me worship in the bedroom. The only heaven I'll be sent to. רבים טוענים בעל ונגד, אבל זה באמת שנוי במחלוקת. את יודעת מה, לימוי, בואי ננסה להיכנס לעולם דמיוני. תארי לך שזה היה הפוך, שאת לא היית יכולה להתחתן עם גברים. שזה לא היה הגיוני שלינוי תתחתן עם גבר. שהיית צריכה לבוא להורים שלך ולהגיד להם, אמא, אני אוהבת גברים, אני רוצה להתחתן איתם. כאילו מין מצב, תחשבי שבו להיות סייט זה מיעוט מוזר, שונה ולא מקובל. לא הבנתי. תחשבי שעכשיו, הקהילה היא לא הקהילה הגאה, היא הקהילה הסטרייטית. אוקיי, אתה רוצה, רגע. יש מצד הסטרייטים, דגל הסטרייטים. הפוך, בוא נהפוך את העולם. אתה רוצה עכשיו שנצלול לאיזשהו עולם דמיוני כזה? כן, בוא נצלול. עזבי, התוכנית מההתחלה. אוקיי, בוא נעשה את זה. מדברים על זה, הדברים הבוערים באמת. מדברים על זה, הדברים הבוערים באמת. שלום לכולם, תודה שאתם איתנו בתוכנית מדברים על זה. אנחנו לא מפחדים להגיד לכם את כל האמת בפרצוף. היום אנחנו רוצים לדבר איתכם על נושא חשוב, כואב ביותר בחיי ישראלים רבים. בעצם נישואים של סטרייטים במדינת ישראל. כן, באמת, טיפה רקע על הנושא. נישואים דו-מיניים הם לא חוקיים במדינת ישראל. גבר לא יכול להתחתן היום עם אישה. זה מאושר במדינות רבות בעולם, כבר ארצות הברית, אורגוואי, איסלנד, אירלנד, ארגנטינה, רשימה עוד ארוכה. המדינה מסרבת לתת להם להתחתן על רקע הנטייה המינית שלהם פשוט. שתי עצוב. ממש עצוב, תאמיני, מי יהיה הגיבור שלהם? מי יציל אותם? מי יציל את הקהילה הסטרייטית? זה באמת מצב שהוא עגום. אנחנו עם אנריקה איגלסיס. Let me be your hero. I can be your hero, baby. טוב, אז תודה שחזרתם אלינו. אז בעצם, כרגע אנחנו במצב שהמדינה מסרבת לתת לסטרייטים להתחתן במדינת ישראל רק על רקע הנטייה המינית שלהם. סטרייט שרוצה להתחתן עם בחירת ליבו לא יכול לעשות את זה בשום צורה. נוצר מצב שהקהילה הסטרייטית זוכה ליחס משפיל מהמדינה שאליה הם משלמים מיסים, הולכים לצבא. ולמה? בגלל שהם אוהבים את בני המין השני ולא את בני מינם. פשוט לא נתפס לי, נוי. מה יהיה? לא יודעת, בוא נקשיב לטלור סוויפט, עוד זמרת אמיצה שלא מפחדת לחשוף את הנטייה המינית שלה, זה באמת ממש לגיטימי. פשוט שרה לגבר, ואין זה שום בעיה. טוב, זה היה שיר מקסים. מעניין מי היה מוכן לממן תקציב לשיר כזה. יפה, נורז. טוב. אז ככה, הממשלה לא מאשרת, הנישואים הם לא חוקיים.
אנחנו באמת רצינו להבין מאיפה זה נובע, האם זה רק האנשים שיושבים שם למעלה, או שבעצם זה מתחיל באזרחים. באמת היום זוג סטרייטי עם גבר ואישה, שהולכים יד ביד ברחוב, אפילו יכולים לזכות למבטים ויחס לא נעים. ושלחנו באמת את נוי, הכתבת שלנו, לשטח, שתבדוק מה האזרחים חושבים פה בקמפוס. היי דן ולינוי, אז... אז באמת הלכתי לבדוק בשטח מה אנשים חושבים על האוכלוסייה הסטרייטית ומה דעתם בנוגע לנישואים בין גבר לאישה. בסקר הזה שאלתי את האנשים 5 שאלות. בואו נעבור לתוצאות. בשאלה הראשונה שאלתי, עד כמה תקבל בסביבתך אדם שהוא סטרייט? 60% מהעונים מסכימים לקבל אדם סטרייט? כן, מאוד. מאוד טיפה, אוקיי. ממש. ו-40% אינם מסכימים. אוקיי. בשאלה השנייה שאלתי, כמה לגיטימי בעיניך לשדר זוג סטרייטים מתנשקים בתוכנית צפייה עם ילדים? זה מעניין. כן. התוצאה גם מעניינת. 70% מתנגדים לעומת 30% שמסכימים. לא מאמין. אחד. בשאלה השלישית שאלתי, כמה מפריע לך הנפת דגל הסטרייטים? יודעים מה זה? כן, כחול ורוד, כן. גבר ואישה. אחלה, 45 מהנשאלים היו בעד הנפת הדגל, 35% נגד ו-20% ניטרלים. אוקיי. מוזר שכשזה לא מגיע אליהם קרוב, הביתה, לסביבה שלהם, כאילו, כן. זה בסדר, אוקיי, בואו נמשיך הלאה. שאלה הבאה עוררה ממש מחלוקת בחלק מהעונים. האם ניתן לקיים את מצעד הסטרייטים בירושלים? מה אתם חושבים? וואה, מעניין. אני אומר שהרבה התנגדו. נחוש פרוע ש... 75% לא מסכימים. כן, כמו שחשבתי. 10% ניטרלים. מה פתאום? בעיר בירה להראות את התואבה הזאת? בדיוק. גול נפש. ו-15 בעד קיום. השאלה האחרונה והמשמעותית. האם יש לאשר נישואים בין גבר לאישה במדינת ישראל? 65% נגד אישור נישואים, 10% נמנעו מלהגיב ו-25% בעד. אז כפי שנראה, לסטרייטים יש עוד דרך ארוכה במלחמה נגד המדינה כדי שתכיר בהם ויהיו שווים לשאר האוכלוסייה. אז אני חוזרת אליכם. טוב. איך היה לך חוויה? ככה סתם מעניין אותי עם ה... איך את באת עם זה? בעיקרון ידעתי שזה לא הולך להיות לזה סיכוי. אוקיי. אז באתי מוכנה מראש. יפה, תודה רבה. אז את לא מופתעת בעצם. לא, בכלל לא, אני מקווה שגם אתם לא. תודה רבה נוי, תודה רבה נוי. טוב, התחקיר הקטן הזה, באמת הנתונים עגומים. מדאיג. אני ממש עמום אפילו, אני רוצה להגיד. אני רוצה לראות לקו את אחד האנשים הכי מצחיקים בארץ, נדב אבקסיס. נדב, שלום. אהלן. מה שלומך? איזה כיף שאתה איתנו, איזה כבוד. זה אבקסיס המוג... אני גם לא יודע אף פעם, כאילו. לא יודע, אני אשאל אתכם, אולי אתם יודעים. לא יודע. אני אומר אבקסיס. יאללה. שיהיה, ככה זה יותר טוב, זה יותר ישראלי, כזה יותר אשכנזי, ככה אפשר להתראיין ביותר תחנות רדיו, לא נישתי, עדתי. מה כתוב בתעודת זהות? מה מדינת ישראל אומרת? אז תראה, לי כתוב, תלוי איפה, בעיקרון בדרכון זה אבקסיס, כי ככה יותר קל לטוס לארצות הברית, ואבו, בצד הפחות זה. ברוכים בבינינו תוכניתנו שמות משפחה ועדות. בדיוק, אבל כתבתי למראות על זה סתם, זה היה אבקסיס, נכנסתי בשנייה. אוקיי, מקובל. טוב, נדב, אנחנו ככה טיפה נכניס אותך ללופ, נעדכן אותך, אז ככה בתוכנית שלנו אנחנו מדברים על נישואים, הנישואים האסורים במדינת ישראל. זהו, ככה פחות או יותר רצינו לשאול אותך. רגע, תדברי יותר, מה זה נישואים האסורים? אוקיי, נישואים חד-מיניים, מה? ככה, אנחנו מדברים בעצם על נישואים חד-מיניים, על מצבם האגור. אתם הפכתם להיות יותר חשוכים מהחשוכים. נישואים האסורים, תגידו את המילה, מה אתם מחדים? לא, אתה צודק. נישואים חד-מיניים, עכשיו אנחנו מדברים. המילה הזאת... אתם כמו אלה שמרות... המילה, לא. מחלה, מסכנה, סבלה, ילד... המילה הזאת נאמרה הרבה פעמים, והתוכנית היא בעד, סך הכל, מאוד מאוד מאוד. מאוד. אנחנו עושים את זה בדרך של עולם הפוך. רצינו כך לתת לצופים בבית, למאזינים בבית, להרגיש לסטרייטים שמאזינים לנו, איך הם היו מרגישים אם הייתה, אם הם לא היו יכולים להתחתן עם אישה, למשל. בעצם הפכנו את היוצרות. הקהילה היא לא הקהילה הגאה בעולם שלנו, הקהילה הסטרייטית, יש דגל הסטרייטים.
אנחנו רוצים להרגיש לצופי הסטרייט. אתה יודע, הפוך על הפוך, מה היה קורה לו? מה היה קורה לו? איך המאזינים הסטרייטים שלנו היו מרגישים אם הם המיעוט, הם השונים ואין להם זכויות במדינת ישראל? אז טוב, אנחנו רוצים ככה לשאול אותך כמה שאלות, נדב. אני חושב את זה שאני בכלל נגד חתונות, כן? זאת אומרת, כל עוד החתונות לא יחזרו להיות כמו שפעם באיזה בית כנסת, בהשוואה לכנסיות וכאלה, ככה שאני לא צריך להביא מתנה ולא כלום ולא לדאוג. עד אז אני נגד חתונות, של כל איזה, של, של, של סטריטים, של הומואים, של מי שאתה לא רוצה. כן, אבל בוא ניכנס רגע לנעליים של אנשים שהם כן רוצים להתחתן, והחוק לא מאפשר להם. מה זה החוק לא מאפשר? אתה יכול להתחתן, החוק לא מכיר בניסוי עצמה. החוק לא מכיר. עכשיו במשרד הפנים לצורך העניין, לא הכירו בזה שאתה בעצם נשוי. אני חושב שכאילו ניסויים בארץ הם לא מוכרים, אבל בחול אתה מגיע, אתה יכול, כן, שוב, הרבה פרוצדורה, אם אתה כן רוצה להיות מוכר כבעל, בעל לבעל או אישה לאישה. מה דעתי? אני חושב שדברים קורים, והם דברים שיקרו, לא יעזור, כאילו אי אפשר לחזור אחורה. זה יקרה. גם היום יש לנו חבר כנסת הומו ראשון בליכוד. כן, זה חדש. בליכוד זה אומר קואליציה. כן. ובעיניי זו הייתה פיסת היסטוריה, שנכנסת חבר כנסת, קואליציה של ימנים, הומואים, וכאילו, הומו בתוך קואליציה כזו, שאגב, ראש ממשלה, שהוא ראש ממשלת קואליציה של 61 מנדטים, ראש הממשלה קם ואמר, אני גאה בך, ואתה, ובן זוגך פה, וזה משהו שלא היה אף פעם. תשמע. אתם יכולים להגיד עד מחר, חשוכה, לא חשוכה המדינה הזו, זה יקרה, הניסויים האלה יקרו. תשמע נדב, אני רוצה לחבר אותך פה לאיזשהו סקר שערכנו ככה קצת בישראל. בין שני המגישים, המפיקה והעורך, אוקיי. האמת שלא, בקמפוס, אבל בסדר. לא, אז באמת... באיזה קמפוס? רק כדי שאני אסבר את האוזן? באוניברסיטת אריאל. שאלנו בכללי, okay. אנשים סטודנטים, אנשים לא סטודנטים, הורים וכיוצא בזה. 70% נגד הצגה של... גבר וגבר, או אישה ואישה, מתנשקים, הולכים יד ביד, בשעות צפיית השיא של ילדים. מה, איך אתה עם זה? מה אתה חושב על זה? קודם כל אתה מדבר על אוניברסיטת אריאל. זה לא סקר שנערך בקרב... לא, לא, זה חלק מהסטודנט, שמנו חלק מהסטודנטים, חלק את ההורים, חלק את ה... זה לא רק באוניברסיטה. אני רק רוצה להזכיר לך שבסקר האחרון שהיה ב-13 במרץ, כן, בוז'י נבחר. אז אני לא מאלה ש... אני לא מאלה שמאמינים לכל סקר, כן, אבל זה לא... אני חושב שהמציאות היא הרבה הרבה יותר טובה ממה שמציירים אותה. אני רץ ברחבי הארץ כמעט שנתיים עם המופע שלי. אוקיי. ובמופע שלי אני מדבר על הכל, על עצמי, על כל דבר אפשרי שקשור להומואים, ואני רואה את הקהל איך שהוא מקבל אותו. עכשיו, אני יכול לומר לך, באותה מידה שתשאל איך אנשים רוצים לקבל נשיקה בין שני בני מין, אני יכול לומר לך, שאם תשאל את ההורים שלי, הם לא רוצים לראות נשיקה בין גבר לאישה בשעות הפריים טיים. איך אני איתך? ואיך אתה עם זה? אני, תשמע, אני ככה, אני כשאני יושב עם ההורים שלי, ויש סצנת סקס עם ההורים שלי, כשאני מגיע להורים שלי, ההורים שלי שניהם בני 70 פלוס. כן, זה... עד 120, כן, אבל... נדב, אתה סטנדאפיסט ענק ובן אדם ענק, היה לנו כיף לערך אותך בתוכנית שלנו, וגם כיף לנו לראות אותך בפריים טיים ובתוכניות שלך, אנחנו לצערי נאלץ לסיים, אבל המון המון תודה, אנחנו מעריכים את זה מאוד, ותמשיך, אתה אלוף, באמת. בשמחה גדולה, על הכיפה. כל הכבוד. תודה רבה לך, נדב, תודה. עידן. כן. קח לך אישה. יאללה. היית לוקח לך איזה אישה? כן, למה לא? מה זאת אומרת? סליחה. כן, אתה רגע, אתה גם בעד חתונות בכללי, אתה קצת מתחבר למשהו, מה? כן, בעד חתונות, כן, למה לא? אני בעד שכל אחד יעשה מה שטוב לו. טוב, אני יודעת שהיה לך מאוד מאוד קשה להאמין לתוצאות של נוי, כתבת שלנו בשטח, ובואו נשמע ככה באמת מה אנשים אמרו, לא רק מה נוי רשמה, אלא מה הם אמרו באמת, מעניין אותי לשמוע. בקיצור מהשטח. כן. אני בעד שכל אחד יתחתן עם מישהו אוהב, מדינה חופשית. אני נגד? לא, נגד. אני אגיד את זה, לא מתאים. אני לא חושבת שצריך לתת לגיטימציה לסוג כזה של משפחה. לא, אני נגד. כי זה לא טבע האדם, זה לא איך שנולדנו. אני חושבת שאנשים צריכים להתחתן עם
בחירי ליבם, זה לא משנה באיזה צבע, מין, זהות, גובה, משקל ו... אהדת קבוצת כדורגל. אני ממש נגד למה זה טוב, את מי זה מקדם, אין להם זכויות. הילדים שלהם לא יבינו בכלל איך הם נישאו אחד לשני. הם לא יקבלו שום תנאים, אין להם למה, מי צריך את זה בכלל? טוב, עידן, בוא ננחת על הקרקע, נחזור למציאות. המצב פה הוא נראה לפי הסקרים שיש איזושהי התקדמות, אבל עדיין המצב פה הוא לא בסדר. אנחנו ממש מקווים, חברים, שהתוכנית הקצרה שלנו הצליחה לשנות לכם טיפה את החשיבה המקובעת. תחשבו, תצאו קצת מהקופסה, כמה מבאס לחיות במדינה שאתה נותן לה הכל, משלם מיסים, הולך לצבא, והכי חשוב, זאת גם המדינה שלך, אין לך מקום אחר לחיות בו. ופשוט... אתה לא יכול להתחתן עם בחיר ליבך או עם בחירת ליבך. כן, אז כאמור, המצב עגום. אז אנחנו נשלח תפילה קטנה מפה, מהאולפן הקטן והצנוע שלנו, שחברי הכנסת יעשו שינוי קטן, שיעשה מהפך גדול. מה עוד יש להגיד? בוא נסיים עם איזה שיר אופטימי על עולם מקביל, שכולו טוב. יאללה. איזה רשדות. כל אחר, להאזין לרדיו אחרת.